אז פה גם שוב שלושה בלמים, דנילו, רובן דיאש ואנטוניו סילבה שנכנס להרכב. דיוגו דלות מחליף את ז'או קנסלו בהרכב, וגם משמאל נונו מנדש מחליף את גררו. אתה יודע מה? זה בדיוק מה שאמרת, שיש להם כל כך הרבה אופציות בכנפיים, אז עכשיו הוא מנסה אחרים, את דלות ואת נונו מנדש במקום קנסלו וגררו. ברנרדו סילבה, פליניה וברונו הם השלישייה בקישור, פליקס ורונלדו בהתקפה. אצל פורטוגל גונסלו אינסיו ורפאל גררו פצועים, אבל יש רונלדו, ורונלדו ממשיך את הכיבושים שלו. כמה הגענו איתו אז אתמול? בפעם שעברה? 120 ושיאן ההופעות 197, היום זה 198. כלומר בחלון הבא ביוני הוא יגיע ל-200. ואין אף אחד שעשה את זה בכל העולם. לא, הוא היה 196 הופעות, שחקן של נבחרת כווית, ועכשיו רונלדו לבד, שיאן ההופעות ושיאן השערים. אלה לוקסמבורג, אבל יכול להיות שרונלדו גם אבנו פנדל, כן. אני אומר בצפון אירלנד. דרך אגב, עד עכשיו לא התאוששתי מהאימון. עוד ניסיון אולי עכשיו של ג'רסון, רודריגס הולך החוצה, אבל יש פה כדורגל איכותי. בטח, דקות טובות מאוד, המאמן סינני, יש לו שמאל טובה. סינני עם קריסטיאנו רונלדו, שלושה מקיפים אותו. והנה הכדור הזה הולך לאיבוד, סגירה טובה שם. מנדס, ועכשיו ז'ואאו פליקס עובר מצוין על הקו, אבל שניים מיד באים לסגור אותו. יאנס טוען, הגיעה האחרונה של פליקס, אבל הכדור הזה... הנה הקפצה זו שהולכת עכשיו עם רונלדו! מי אם לא הוא? כל האצטדיון עושה סיור, גם הלוקסמבורגים, גם הפורטוגלים, ועדיין הוא כובש מול לוקסמבורג. חזרה, אבל מרטינס קצת שמאלה לנונו. כדור טוב, מעדיף להיכנס לאמצע, עכשיו מקפיץ את זה לרחבה, פליקס! 2-0 פורטוגל, התקפה נהדרת, הגבהה מצוינת, וז'ואאו פליקס מקרוב נוגח פנימה ועושה 2-0 מהיר מאוד. הולך לכיוון השער, כדור חיפש את רונלדו שלא מגיע, סגירה טובה של מקסים שנו, מעביר לנונו, פליניה, עוד כדור עומק טוב, ברנרדו 3. מתי כולם בפורטוגל הפכו להיות נוקחים כאלה, תגיד לי? ברנרדו סילבה, מתי הוא הכניס גול בנגיחה? את זה... ושוב לחץ אדיר של... עוד כדור שעולה לתוך הרחבה, אבל לא מגיע. מרווין מרטינס הוא מהיר יותר ממקסים שנו, אבל שנו מנוסה, שולח את זה החוצה. באימון של הפועל פתח תקווה, זאביק זלצר היה מאמן. ברונו יכול לבעוט משם, יוצא לו במקרה איזשהו משהו שישאיר את הכדור אצל לוקסמבורג. נונו יגט, שם עבירה של בריירו, גם הוא שורק, ניתן יתרון. כשבינתיים רונלדו יכול לעשות עוד אחד, רונלדו בכמויות על כמויות מוסיף עוד צמד, 122 שערים לאיש הזה. מול ליכטנשטיין רונלדו הבקיע מאוחר, מגיע עכשיו לז'ואאו פליקס, עוד עבר נעדף, ברונו מסובב, דנילו 5, יש נבדל? לא יודע, לא בטוח. כן, אז דיוגו לייטה, כשיש עוד עבר, כמות המסירות של פורטוגל. עכשיו עבירה על רונלדו, השופט הרומני של דלות, מה דלות עושה שם? מעביר רוחב טוב, כדור הארוך הזה קיצונית, הנה עוד אחת, נונו יכול לכבוש בידיים של אנטוני מוריס. פליקס מניח את זה לברנרדו סילבה, הנה הקפצה, עוד כדור שכמעט ומגיע שם לרונלדו, אבל ברונו מסירת שם, מעדיף ניסיון מסירה לרונלדו, רונלדו מוציא כדור קרן, קצת יותר מדי, הנה הכדור הזה לכיוון השער, רונלדו, פליקס, בועט לשער, פליקס כמעט וכובש. מחצית ראשונה נהדרת גם שלו, שאין קריסטיאנו מול קרלסון, אבל קרלסון
מקדים סלו, ויטיניה, אוטביו, גונסלו רמוס. מסדר לעצמו את רגל שמאל, טיל הולך לשער, והנה בעיטה מסוכנת, רוי פטריסיו לוקח. אפשר לעצמה לצאת קדימה בפתיחת המחצית הזו. רודריגס לא מצליח לעבור של מיינץ, כדור טוב ונגיחה של שנו שהולכת החוצה. הזדמנות טובה, רונלדו מחכה קצה הרחבה, הכדור הזה הולך לצד פליניה. הנה הכדורים האלה שדיברנו עליהם במחצית הראשונה, הפעם בידיים של אנטוני מוריס. שומר את הכדור במגרש, אבל הלחץ של פורטוגל מקשה לברונו. הנה הקפצה של ברונו לא מספיק טובה לידיים של אנטוני מוריס. בריירו, רונלדו מוכשל, עובר שם בין הרגליים של שנות. לא מוכשל, מפיל את עצמו. אין עבירה, באה טובה מאוד שלו. רובן דיאס ראשון, יש שם עבירה על רוי פטריסיו, לכן השריקה. גונסלו רמוס, עכשיו גונסלו רמוס, ברונו, בורחה סנצ'ס, בן 18, משחק בבורוסיה מנשנגלדבך, אבל מושל לקבוצה. רודריגס לא מצליח להקדים, רוחב שלו, זה צריך להיות עוד אחד. אכן, אוטביו, גם הוא עם הראש, כל הנמוכים כובשים כאן עם הראש. ומחר, מה עושה? מעביר כדור, כדור שהולך, וכנראה שהוא גם לא נולד בלוקסמבורג. 6-0 רפאל לאו לוקח את כולם לטיול, מפצה על הפנדל שהוא החמיץ. ازاي طبعا هتقدر تخطي حساب الجيميل لموبايلات شاومي. هنشوف مع بعض على طول. اول حاجه بتيجي تدوس هنا، وبعد كده بتجيب اللغه العربيه، وبعد كده بتختار الدوله وتدوس على السهم ده وتستنى لحظات، وبعد كده بتختار تعلم الاختيار السهم ده برضو، بعد كده بنعلم هنا مربع ده، وبعد كده بندوس على السهم ده، وبعد كده بندوس هنا، وبعد كده تخطي ونستنى لحظات. معانا، نسيب الموبايل لحد ما يرجع يشتغل، نسيبه